היום ערב חג השבועות, ברכת חג לילדים, להורים, למורים ולעובדים. מאוד תבקשי מאיתנו בכורה, ואין עדיין. תראו, האביב כבר נותן לנו אות. צריך לקטוף ירק לשבועות. נצא לחורשות, נטפס בגבעות, יש ירק, בואו לראות. תראו, השדות כבר כולם חוגגים, כולם לבושים חרטיות ופרגים. אולי נפגוש בשדה ענפה, נגיד, את כל כך יפה. חג השבועות לפי המסורת הוא חג מתן תורה. בחודש השלישי לצאת בני ישראל ממצרים, בחודש סיוון, בני ישראל קיבלו את התורה. אמרו לפניו, מה כתוב בה? אמר להם, ואהבת לרעך כמוך. קראו כולם פה אחד, כל אשר דיבר אדוני נעשה ונשמע. כל אשר דיבר אדוני נעשה ונשמע. אז ראה הקולות, אנוכי אדוני אלוהיך.